זאת ההנחיה העדכנית גם שיוצאת מדובר צה"ל, שבאמת נדרשים לשאול במרחבים מוגנים. ההתראות אגב נמשכו עד לפני זמן קצר. כן, אני יכול להגיד לך שבערב הזה, כאשר יש קרוב ל-400 איומים שזוהו נכון לרגע זה לשטח ישראל, אני לא חושב שנוכח המומנטום המצוין שישראל נמצאת בו בשבועיים האחרונים, אפשר להגיד שהתגובה היא תהיה מאוד מאוד קשה על איראן, והיא תהיה כנראה על יעדים צבאיים ואסטרטגיים, כמו שכבר נאמר בימים האחרונים, כשזה עוד היה בשלבי האם זה יקרה. וכאשר זה קורה, מגי, אנחנו כנראה נראה פה באמת מתקפה חסרת תקדים. אמרנו מלחמה רב זירתית, הערב זה בא לכדי ביטוי בצורה הטובה ביותר, ומסביר פיקוד העורף, אופיר כהן, גם רוצה להגיד מספר דברים. מכיוון שכרגע רובנו נמצאים בתוך המרחבים המוגנים, אני רוצה להזכיר לאלה שלא נמצאים בתוך המרחבים המוגנים, אלה שאולי בדרך, בנסיעה, במקומות אחרים, אז כרגע לא לחזור לרכב, איפה שקיבלו התראה, לא לחזור לרכב ולנסוע הביתה או לכל מקום אחר, אלא להישאר בקרבת מרחבים מוגנים, להישאר בתוך מבנים, שוב פעם, מי שנמצא בדרך ולא בתוך מרחב מוגן תקני, לא לנסוע כרגע הביתה עד שאנחנו נשחרר את זה ונוכל להמשיך את הנסיעה לכל מי שנמצא בחוץ.